יום חמישי, בוקר טוב, מסכת מועד קטן, דף ח'. המשנה אומרת, אין נושאים נשים במועד ולא בתולות ולא אלמנות. הגמרא שואלת, ולמה? המשנה מפרטת, מפני ששמחה היא לו. בגלל שזו שמחה לאדם. שואלת הגמרא, נו, אז מה, אם זה שמחה, יש בעיה שישמח בכל המועד? מה הבעיה? מה יהווה? עונה הגמרא ארבע תשובות. תשובה ראשונה, עונה הגמרא, אין מערבים שמחה בשמחה. תשובה שנייה, שמניח שמחת הרגל ועוסק בשמחת אשתו. תשובה שלישית, ואז לזה גם עוד מביאים איזה מקור שמחזק את זה, שמביאים את הפסוק, ושמחת בחגיך, בחגיך ולא באשתך. ולאמר, מפני התורח, כלומר שהוא צריך לטרוח במועד. ורבי יצחק נפחא אמר, מפני פריאה ורבייה. כי בני אדם ידחו את החתונות שלהם לימי חג הפסח. כמובן שהנימוקים האלה הם מעוררים הרבה מאוד שאלות, הרבה מאוד תהיות, ואני רוצה רק להתבונן בכמה מהם. ראשית כל, השאלה הגדולה, האם יש נפקמינה בין התירוצים השונים? רש"י על הריף מציע, שאם אתה אומר שהנימוק הוא בגלל שאין מערבים שמחה בשמחה, אז שום שמחה לא מערבבים עם שמחת החג. זה לאו דווקא שמחת נישואים, אלא כל שמחה. אבל לפי הטעם השני של ושמחת בחגיך ולא באשתך, אז זה דווקא באשתו. כי דווקא שם אולי יש ביטול של שמחת הרגל. זאת נקודה אחת. חשוב לומר בהקשר הזה, שתוספות אומר על הנקודה הזאת של עיקר דרשה הוא, ולא אסמכת. כלומר, שלא נחשוב שמדובר כאן באסמכת באלמה. אמנם יש דעות אחרות שאומרות שאין נפקמינה בין הדעות וכולם מודים. גם הנימוק שאומר ושמחת בחגיך ולא באשתך מודה לעיקרון של אין מערבים שמחה ושמחה. השאלה הגדולה שדנו בה הפוסקים היא מהי ההגדרה של לא מערבים שמחה בשמחה. אני רוצה להעיר הערה אחת מרמב״ם מאוד מיוחד. הרמב״ם כותב בהלכות אישות שאדם יכול להתחתן עם נשים רבות ביום אחד, אבל לשמחה צריך לשמוח עם כל אחת שמחה ראויה לה. דהיינו, אחרי שהוא מקדש את האישה ונושא אותה לאישה, כותב הרמב״ם, אחרי שגומר שבעת ימי משתה עם אחת, מקיים שבעת ימי משתה עם השנייה וכן הלאה. אם ככה, עוד כתב הרמב״ם, ואפילו בכל המועד, אין עושים נשים לפי שאין מערבים שמחה בשמחה. שואל המקנה ושואלים אחרים, לכאורה, למה לא, לפי ההסבר של הרמב״ם, או לפי הפסיקה של הרמב״ם, אפשר גם להתחתן בכל המועד? תתחתן בכל המועד, ותעשה את שבעת ימי המשתה, אחרי שיגמר החג. כי הרי הרמב״ם אמר, שאפשר לעשות עם כל אישה ואישה את שמחת המשתה אחרי שתגמור עם אישה אחת, תעשה עם אישה שנייה, אז מה הבעיה לעשות גם כאן אותו דבר? אומר רב שמואל רוזובסקי בשם הגריז דבר מקסים. הוא אומר ככה, בוודאי שחתן צריך לשמוח עם אשתו שבעת ימי המשתה, אבל יש שתי הלכות בחובתו לשמוח עם אשתו. אחת שזו רגל שלו, זה רגל שלו, ושניים שצריך לשמוח. כלומר, לחתן יש דין רגל של שבעה ימים. ואם ככה, אם זה שתי נשים, אז אין בעיה שבהלכות רגל, יש לו רגל עם האישה אחת, ויש לו רגל עם האישה השנייה, את השמחה הוא יקיים אחר כך. אבל כשאדם נושא אישה בחול המועד, מה זה? הוא לא יכול לעשות רגל עם האישה ורגל עם עם ישראל, כי זה לא אותו דבר.
פה זה שמחה שהיא שמחה של כלל ישראל בחג, ופה זאת שמחה פרטית, רגל מיוחדת שלו עם בת זוגתו. ולכן, את הדבר הזה אי אפשר לערבב שמחה בשמחה. רק שלפי זה יוצא, שמה שאי אפשר לערבב, זה אי אפשר לערבב את הרגל ברגל, ולא את השמחה בשמחה. אבל ככה היה אומר הרב מבריסק. שלום, שלום ובוקר טוב.